כך הרבה מכשירים במטבח, כמה מהם באמת טובים? וכמה אנו טורחים להשתמש, לנקות, לאחסן, לתחזק? כמה כלים נוספים אנחנו צריכים כדי באמת לשלב אותם בבישול אחד במטבח? את כל הציוד היקר והמסורבל הזה אנו יכולים להחליף במכשיר אחד מופלא, ברובוט המהפכני, הטרמומיקס. עם הנדסה מדויקת להפליא, מסך מגע אחד, כפתור תפעול אחד. שלוש קומות בישול, קערת בישול בנפח גדול, מערכת נעילה בטיחותית, מנוע עצמתי ושקט, שליטה בזמן, טמפרטורה ומהירות, וספר מתכונים דיגיטלי המנחה את הכנת התבשילים צעד אחר צעד. עתיד הבישול עכשיו בקצות אצבעותיהם. הבסיס למתכון שיצליח תמיד הוא שקילה. בטרמומיקס משולב משקל מדויק שמאפשר לנו לשקול את המצרכים ישירות לתוך קערת העבודה, תוך כדי איפוס בין שקילה לשקילה במהלך העיבוד, בישול והלישה, כמו כן, שקילה בכלי חיצוני, בין אם לשימוש מאוחר יותר, ובין אם לבישול בטכניקות אחרות. השליטה המדויקת במהירות, החל מערבוב עדין ועד ציבור עוצמתי, מאפשרת קיצוץ מדויק לפי צרכינו, עדין עד גס, תוך שניות בודדות. טרמומיקס קוצץ בצל, ירקות, עשבי טיבול, ובעצם כל חומר גלם שקיים במטבח שלנו. העוצמה האדירה והתכנון ההנדסי מאפשרים תחינה עדינה של מוצרים שעד היום היה צריך לעבוד קשה כדי להגיע למרקם הדרוש או לרכוש אותם תכונים, לא טריים, עם תוספות לא רצויות. קפה, בינות קשות, פשטן, צ'יה, חיטה, אגוזים, אבקת סוכר. 20 שניות, מהירות 10 ויש אבקת סוכר מושלמת. מתכונים עם שוקולד וביצים דורשים טמפרטורה מאוד מדויקת וטכניקות מסובכות לשמירה על המרקם הנכון. השליטה המדויקת בטמפרטורות החימום בטרמומיקס מאפשרת הכנה כמעט אוטומטית של רטבים, קינוחים, קרמים כמו קרם פטיסייר, ובלי שום צורך במיומנות. השילוב של עיבוד, ערבוב וחימום עד 120 מעלות מאפשר בישול יעיל, קצר, בכלי אחד, מחומרי גלם עד למנה הסופית. מרקים קטיפתיים, רטבים, תבשלי ירקות ובשר, הכל בשילוב של בחישה וחימום ותחינה בהתאם לצורך. לעתים אנו רוצים לבשל ללא נגיעה של הסכין במזון, כאשר למטה מתבשל רוטב או פשוט רותחים מים, בסל העידוי הפנימי מתבשלים ירקות או אורז, בשר או אפילו ביצים, תוך שמירה על טמפרטורה מדויקת וזמן. התוצאות צפויות ומובטחות בדרך זו. כבר לא צריך להימנע מתבשילים שדורשים ערבוב רציף על האש, כמו למשל ריזוטו או ריבה. הבחישה העדינה תוך כדי הבישול מאפשרת הכנה אוטומטית של המתכונים שעד היום דרשו מיומנות ועבודה. שלושה שלבים, חצי שעה והריזות לא מוכן. מה בא לנו לעשות בזמן שהתפנה פתאום? אין ספק שעידוי היא אחת משיטות הבישול הבריאות והנוחות. הטרמומיקס מאפשר לעדות בשתי קומות תוך כדי הכנת תבשילים אחרים בקערת העיבוד. במהלך בישול אחד שנמשך סביב החצי שעה אפשר להכין בקלות ארוחה של 4 מנות. הכנת רטבים ומיונז המבוססים על אמולסיה בין השמן ושאר החומרים עכשיו פשוטה הרבה יותר. מוזגים את השמן על המכסה, אשר מתוכנן כך שהשמן יטפטף בקצב הנכון לתוך קערת העיבוד. פשוט לתת לטרמומיקס לעשות את העבודה, ותוך 2-3 דקות ליהנות, למשל, ממיונז טרי, ללא כל חומרים משמרים, עשוי מהשמן המועדף עליכם. לטרמומיקס תכונת לישה יעילה מכל מכשיר אחר שאתם מכירים. שוקלים את המצרכים לתוך קערת העיבוד, מפעילים מצב לישה, ותוך 2-4 דקות הבצק מוכן, מושלם לתפיחה ולאפייה ביתית משובחת. נפח הקערה הגדול ועוצמת העיבוד מאפשרים הכנת משקאות בריאים, חלקים וטעימים מכל מרכיב שעולה על רוחכם, הכנת מרגריטות וברד איכותיים, ועד הכנת סורבה חלק ומוקצף מפירות שהקפאתם מראש. על הסכינים מתלבש פרפר הקצפה שמאפשר הכנה של קציפות ומרנגים, אפילו מרנגים שנדרש חימום עבורם, כמו המרנג השוויצרי או האיטלקי. התכונה
המנה האולטימטיבית ששולבה בטרומיקס החדש היא ספר הבישול הדיגיטלי המנחה אותנו צעד אחר צעד בהכנת התבשילים. כל ההגדרות של המהירות והטמפרטורה, כמו גם המשקל, יבוצעו אוטומטית. מחפשים את המתכון שרוצים, מכינים מראש את המצרכים ולוחצים נקסט. הטרומיקס יעשה את השאר עבורנו. הבישול מעולם לא היה קל ומהיר כל כך. בסופו של דבר, אין כמו לגעת, לשחק ולטעום. אני אדגים לכם בשמחה את יכולות הטרמומיקס במטבח שלכם, בחינם וללא כל התחייבות. לתיאום הדגמה, גילשו לבלוג הזוגי שלנו, 2, בכתובת המופיעה בתחתית המסך עכשיו ובהערות לסרט. יהיה כיף וטעים. כאן עמנואל רוזנצוויג, 2.